ציבור שישראל חייבת לו תודה גדולה בתקופה הזאת, שנרתם ועושה לילות כימים. אני מדבר כמובן על עובדי הוראה בהנהגת יפה בן דוד. ערב טוב למזכ"לית ההסתדרות, הסתדרות המורים, אבל האמת שהתכוונתי לצוותי הרפואה. סליחה, קריצס אייל, מי זה הרופאים האלה? על מה בדיוק מוחאים להם כפיים? תראה תחתיו שלהם, לא נאה ולא מסודר. כן, את יודעת מה, אם את פה, בואי נתמקד באמת בציבור שאת מייצגת, המורים. עובדי ההוראה. את עוררת זעם רב כשהצהרת שלא תסכימו להחזיר בקיץ יותר מ9 ימי לימודים. אנחנו לא ניתן ולו יום אחד מעבר לתשעה. עזוב יום, לא ניתן שיעור אחד, לא ניתן הפסקה. איך שאני שומעת צלצול, אני כבר בחניה משנוררת סיגריה משמינית. נו? אוקיי, אוקיי. השאלה אבל אם לדעה הזאת אכן שותפים כל המורים. עובדי ההוראה. אני לא מבין, למה את מתעקשת לקרוא להם ככה? להדגיש שהם עובדים אך ורק כשאני נותנת הוראה. אוקיי, אולי, אבל אפשר לצפות מציבור המורים שגם בתקופה כזאת המשכורת שלהם לא נפגעה, מקום העבודה שלהם מובטח, שיצטרפו למאמץ להצלת המשק. סליחה, אנחנו כל הזמן עוזרים למשק. 10 חודשים בשנה אנחנו קולים את החיות המסריחות שלכם. מי? נו, ו... אבל אולי זה לא נורא אם השנה תקיימו לימודים לפחות בחלק מהחופש הגדול. לא יקרה. לא ניתן לכם לגעת בחופש הגדול שמבוסס על שני עקרונות. שהוא חופש, נו, ושהוא גדול. ככה היה תמיד, ואני אומרת לך את זה כמורה להיסטוריה. למה, את לא מורה לספורט? נו, וכשהמורה להיסטוריה חולה, מי נכנס לכיתה ואומר, קחו כדור, טוסו לחצר? מי? במובן הזה, אוקיי. בואי נעבור לדבר על משהו אחר, יפה. יפה, בוא, קורא לי בשם הפרטי, תכף תבוא לישון אצלי גם. וואלה! צודקת, סליחה. גברת בן דוד, אנחנו התבשרנו שהחל מיום ראשון תתחיל חזרה מדורגת ללימודים. בואי ספרי, איך זה התבצע? יפה. קיבלנו הנחיות ברורות משרד ראש הממשלה. כיתות א' עד ג' ילמדו בימי א' עד ד', ד' עד ו' בג' עד ה', גנים שעה 8 עד 3, גנים אנתרופוסופיים משעה גזר עד מצלתיים. עכשיו הכל ברור, תודה על הדברים. אנחנו רוצים ברשותך להמשיך בטקס, ואת במילה לא אמורה להדליק משואה. אני שואלת אתכם באמת, אני לא צריכה אפילו את הדבר הזה שלך, בוא. אני מדליקה. אני, יפה בן דוד, ביתם של קרואלה דוויל והדמות כעס מהכל בראש, כבדת להשיא משואה זו לתפארת מדינת ישראל. הלאה, דלקי. דלקי או שאני שולחת אותך להירשם? תודה, תודה, יפה.